בו סרטון חדש עם האוטו של אבא שלי. זה האוטו, טאבלט, הכל יופי. עכשיו קניתי את המיץ החדש. קניתי את המיץ החדש, שזה טעם ראשון וטעם שני. אבא, לך פוס. רגע, אני אחזור אליכם בגלל ג'קס. אז כמו שהבטחתי, אני אעשה את המיץ החדש. רגע, אני אעשה את החגורה. אז אני אטעם את הטעם הכחול. אבא, אתה תטעם הטעם של המשקולת האדום. זה מעניין. אפשר לצלם? אותך על היוטיוב? הנה אבא, הוא שותה את המיץ, איך זה? בא לי גם לנסות, זה עכשיו שהוא אמר את זה. כן? חושב? אני לא טעמתי את זה אבל כמו פריי. טעים. טעים. זקוש, איפה רצית ללכת? תגיד לי. שמחה גורם. הוא ברח לנו בתחנת דלק, שמתי. רצנו עד לזה בשביל לתפוס אותו. אז ככה סיימתי את הסרטון. אני לא רוצה לשתות יותר מדי בשביל לא לגרע אתכם. אז זהו, זה הסרטון. אבא, כמה אתה עושה לזה מ-1 עד 10? 3. 3 מתחת 10? אז אבא אמר 3 מתוך 10. אני אומר 10 מתוך 9. גבוה. 9 מתוך 10. כן. לא 10 מתוך 10, אבל גם טוב. תראה בסרטון הבא, לייק, אוקיי, לראשון ערוץ ויאללה ביי.